שלום שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום. מי שמפתח ומייסד התחום של רפואה אולטימטיבית, ודווקא בימים האלה, ימים המאתגרים שעם ישראל והעולם נמצא בבית, איך אתה ואתם מטפלים ברמה המעשית מרחוק? איך זה עובד? מערכת העצבים שלנו היא מערכת אינפורמטיבית אנרגטית. לא עם ההוה, אינפורמטיבית אנרגטית, כך היא עובדת. ואז בן אדם משאיר את הפרטים, כואב לי, אני מרגיש מתוח, יש לי כאבים בגוף או כאבים בנפש, וזקוק לעזרה, משאיר את הפרטים, מה קורה מאותו רגע? אנחנו מתקשרים, לוקחים ממנו את ההיסטוריה הרפואית לגבי המצב שלו ולגבי המצב שלו בכלל. מקבלים את כל המידע, כולל מה משתמש, כדורים או ניתוחים שהוא עבר או טראומות כלשהם שהוא עבר, לוקחים את התיק הרפואי, משקללים אותו, רואים אותו, שמים לב לגבי הבעיה הספציפית שלו, ואז מנחים אותו לטיפול. תן לי דוגמה למקום, לאחד מהטיפולים שאתם עושים ברחבי העולם וכמובן גם בארץ מאתמול. מאתמול למשל מטופלת שוויצרית ומטופל איטלקי למשל ותינוק ישראלי למשל. כל אחד עם בעיה אחרת ואנחנו מנחים אותם. אם להיות בישיבה, אם להיות בשכיבה, אם להיות בעמידה, מנחים אותם לכמה זמן יהיה בשיחת טלפון. בשיחת טלפון. לכמה זמן הם יהיו בטיפול, ואז כל אחד נכנס לסיטואציה שלו, אם זה על הגב, אם זה על הבטן, אם זה על הצד, אם זה עמידה או שכיבה, ולאחר שהם עוברים, אנחנו סוגרים את הטלפון, הם עוברים טיפול מדויק מרחוק. ופרטני. ופרטני לחלוטין, ואז לאחר בין חצי שעה לשעתיים, שלוש, אנחנו מדברים איתם שוב, לראות את מצבם, לראות את התגובות שהיו להם, ומשם אנחנו לוקחים את זה הלאה. העלמה לצורך העניין משוויץ, מה התגובה כשהיא מתקשרת אחרי חצי שעה? מה הפידבק שאתה מקבל אתמול? הפידבק הוא, אני לא יודעת איך זה קרה, אבל התרחש בי משהו מסוים, איך זה יכול להיות? ואז אנחנו מסבירים לה. אגב, אחרי המפגש השני, הטיפול השני איתה, השיחה כבר השתנתה לא איך זה קורה לי או מה קורה לי, אלא מה התוצאה שזה גורם לי. ומי להיות לגמרי במיטה עכשיו, היא כבר יכולה להתחיל להסתובב כבר, וזה הטיפול השלישי. והמטופל שלכם שנמצא בצפון איטליה, דווקא בימים שם שכל המערכת קורסת, וגם המערכת הרפואית שלו נמצאת ככה באתגר גדול. המטופל בצפון איטליה היה מועמד לניתוח. היה מועמד לניתוח. הוא עכשיו אחרי הטיפול השישי, דברים מתרחשים בו בצורה כזאת, שמתחילה להיות לו ולנו תקווה שיכול להיות ניתוח לא יהיה הכרחי, והמצב שלו אני לא אפרט בדיוק מה, כי הוא מתחיל להרגיש לאט לאט יותר טוב ויותר חופשי, פחות כואב ופחות מצוברח. מה הוא עושה בחיים? אותו בחור איטלקי בלי להיכנס לפרטים, מה איזה תחום עיסוק? הוא איש מאוד עשיר שעוסק בענייני נדלן ו... זאת אומרת, זה לא בן אדם שחי בצפון טיבט ונמצא בעולמות הממבו ג'מבו. רחוק מאוד האיש מרוחניות במישור הזה. הוא רצה את הטיפולים הפיזיים. אגב, הם רצו שאני יטוס לשם ויעשה את הטיפולים שם פיזיקלית. ועכשיו זה הכריח אותנו, אמרתי לו שאין צורך, אפשר לעשות את זה מרחק, אבל זה הכריח אותנו למצב. הוא אמר, שמע, אין ברירה, בוא נעשה את זה, בוא נראה מה יקרה, הוא יותר מאושר היום. מדהים. ומה לגבי תינוקות? העולם הזה גם יכול להיות אמהות מודאגות, ילדים, תינוקות. תן לי דוגמה שזה עובד אצלך במרכז הרפואי. יש לנו היום תינוק, גם וגם תינוקת, יש לנו היום שלושה, שיש לכל אחד סיפור אחר, מבעיות עיכול ומבעיות שינה ומבעיות מתח שלדי בעייתי מאוד, ואנחנו מטפלים בהם גם מרחוק וגם במרפאה, אבל במיוחד מרחוק, עם תוצאות מאוד מאוד מעניינות, ולהם אין שאלות איך זה עובד, להם פשוט הם עוברים את זה. ואימהות מדווחות? ההורה מדווח... הם מסתכלים בדימאון, ההורים, כי הם לא מבינים איך זה עובד, אבל מרחק הוא לא רלוונטי. כשאנחנו דנים באנרגיה ומידע, מרחק הוא לא רלוונטי. אפשר להעביר מידע מכאן לירח או לחלליות בשניות. ככה זה גם עובד בטיפול בין מוחות לבין הגוף. אין בעיה. זאת אומרת, כמו שאנשים לא שואלים את עצמם כשהם שולחים וואטסאפ מפה לקצה השני של העולם, איך בצד השני זה מתקבל ומעורר חיוך, אצל האדם, אותו דבר בתחום של רפואה אולטימטיבית, בדרך כזאת, דרך שיחת טלפון, וואטסאפ וכולי, אתה מצליח לייצר שינוי פיזי ורגשי אצל המטופל שמבקש ופתוח לזה. אמת. היום כבר אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו משתמשים בטכנולוגיות האלה כל הזמן, אבל אנחנו לא משתמשים בזה על עצמנו. אני פיתחתי כלי שאנחנו כבר יכולים להשתמש בזה על אנוש. וזה עוצמתי, וזה עובד
הרבה יותר משוכלל מאשר עם פלאפון או טלפון, כי יש מצד שני גם מישהו שרוצה את זה, מעוניין בזה, וזה היופי. דוקטור יצחק דרימר, מי שמפתח ומייסד את התחום של רפואה אולטימטיבית, תודה רבה. תודה.